אני רואה את שניכם אחד ליד השני, אני מניח שיש קונצנזוס לפחות ביניכם שצריך לעשות איזשהו שינוי, נכון פולי? כן, אנחנו נפגשנו ולמרות שאנחנו בדרך כלל מסתכלים עלינו כשני צידי המתרס, אני חילונית, הוא דתי, הוא מתנחל, אני מתל אביב, היה לנו ברור שיש בינינו הרבה מאוד הסכמות לגבי איך השיח צריך להתנהל, וחשבנו שיש משהו בדבר הזה שקורה בינינו שאפשר להפיץ אותו לכל וזה אחרי מתבסס אחרי. כמובן על מחקר או סקר, אם תרצי, שבדקתם מי הפוליטיקאים הכי מפלגים בישראל, נכון? שחלק מהנתונים האלה עוזרים לכם לפעול. בדקנו לא רק מי הפוליטיקאים הכי מפלגים בישראל, אלא איך הציבור בכלל מתייחס לכל הנושא של השיח, וראינו, קודם כל שלמעלה מ-70% מהציבור בישראל חושב שהשיח יידרדר לרמות של פילוג והסתה, ו-67% מהציבור הישראלי חושב שזה צריך להיות אחד הנושאים המרכזיים בבחירות הקרובות. כן, ואז מוטרדים מזה. ואז גילית מכנה משותף, עודד לכמה פוליטיקאים מאוד שונים, אחמד טיבי ומצד שני בנימין נתניהו, לפחות לפי הסקר. זועבי ונתניהו. בסדר, אנחנו מבינים שזה לא עניין פרסונלי. אני חושב שההקדמה שלכם היא רלוונטית, מה התפקידה של התקשורת, מה התפקידה של הציבור. אנחנו מבינים שיש המון מרכיבים שנשחקו. ואנחנו כן מבינים מהתוצאות של הסקר שבסוף יש בציבור צמא לשנות. עכשיו, עם הסקר ועם ההיענות שכרגע של כל הגופים שמצטרפים למהלך, אנחנו מקווים שנצליח בסוף לאתגר גם את התקשורת, אבל גם את העיתונאים, כי בסוף אנחנו מבינים, גם את התקשורת וגם את הפוליטיקאים, כי אנחנו מבינים בסוף שיכול להיות פה שנצליח להצביע על צמא של הציבור שרוצה תקשורת אחרת, רוצה פוליטיקאים אחרים. בטוח הציבור רוצה משהו אחר, כי כמו שהציבור אוהב עכשיו לראות את הטלוויזיה שלו, מתווכחת. רגע, לפני כן, בואו נגיד את השמות ככה. זועבי, נתניהו, אחמד טיבי, מירי רגב, ליברמן. אלה החמישייה הפותחת של הפוליטיקאים המפלגים בשיח הישראלי הפוליטי. האמירות של האנשים האלה גורמות נזקים, חד משמעית. זה מה שאומר הציבור. מפיתם גם מפלגות. יש גם מפלגות, תאולי. מה שמעניין, יש לנו את המפלגות? שהיא גם המפלגה הגדולה ביותר. נו. הליכוד עם 35% מהקולות. למה זה מפתיע אותך? אם ראש הממשלה, אם העומד בראשה הוא המפלג ביותר, אז לא, אבל זה מעניין, כי לליכוד יש גם 30 מנדטים, היא גם מפתיעה גדולה. אני חושבת, ברשותכם, שעוד אחד מהדברים המעניינים שעלו בסקר, זה שרוב הציבור, לפי האופן שבו הוא מצביע, כך הוא רואה את מי שמסית ומפלג. זאת אומרת, אם אתה בא ממחנה השמאל, בדרך כלל אתה תאשים את הימין שהוא פשיסטית, ומי שנמצא, לא יודעת, בלי להיכנס אפילו לזה, מי שנמצא בימין חושב שמי שאחראי על השיח המפלג והמסית נמצא בשמאל, כל אחד רואה את זה מזווית הראייה שלו. זאת אחת הסיבות, אני חושבת, שהיוזמה הזאת היה מאוד חשוב, שלא רק שתיווצר על ידי אנשים מכל הספקטרום הפוליטי, אלא שעכשיו יצטרפו אלינו סדר גודל של 15 ארגונים מהגדולים מארגוני החברה האזרחית בישראל, כדי להגיד, מכל הספקטרום אנחנו מצפים את זה מכל המפלגות ומכל הפוליטיקאים, הגיע הזמן שאנחנו נפסיק לראות במחנות. זה לא עובד, אין מנצחים כשמסתכלים על הכל במחנות פוליטיים שונאים. כן. רק מפסידים. ככל שהפוליטיקאים האלה צועקים יותר חזק, הם לא משפיעים יותר, הם לא מקדמים אותנו, הם עושים ההפך. אותנו הם לא מקדמים, הם מקדמים את עצמם. את עצמם. וזאת הבעיה, כן. שיש פוליטיקאים שבעצם מגיעים להבנה או לתובנה, שככל שיצעקו יותר או יתנהגו במיעוט יותר, כך הם יקבלו יותר כותרות ויקבלו גם יותר מנדטים אולי בפריימריז. ואז מה? בסוף יש מדינה לנהל, בסוף יש אתגרים שאיתם צריך להתמודד, ובסוף יש הבנה שאם אנחנו לא נצליח לנהל דיון שהוא מעמיק, שהוא יסודי, שהוא מכבד, אנחנו לא מצליחים להתקדם, אנחנו עומדים במקום. ולכן בעצם, אם אנחנו נצליח לייצר את המשוואה הזאת, שהתקשורת באה ואומרת, אנחנו מצפים, כי זה מה שהציבור אומר, שאנחנו מצפים מהציבור לדבר בצורה, מהמנהיגים לדבר בצורה יותר ברורה, פחות מסיתה, פחות מפלגת. התקשורת תיתן את הבמה דווקא לאותם אנשים שהם לא מפלגים, אז יכול להיווצר מצב שאנחנו נקבל מנהיגים יותר ערכיים, יותר אנשי מעשה ופחות אנשים שתוספים כותרות. עודד רביבי ופולי ברונשטיין, בהצלחה במשימה מאוד מאוד חשובה הזו, ואני מרים את הכפפה, אגב, נדמה לי שלפני שדיברנו, עודד, אמרתי שגם אנחנו כתקשורת חייבים לשים חומות בפני אנשים שמנצלים את ה במות הצעקניות האלה. תודה רבה לכם. תודה רבה. גברתי ואדוני.